תהיה רפואה שלמה לאהוב הבת כמה. תודה שער כל חולי עמו ישראל. טוב, אז היום, הלילה, מחר, הילולה קדישה של רבי יצחק אבוחצירא, בן רבי יעקב, האביר יעקב, זכותיו תגן בעדנו. קדושים וטהורים שאין לנו השגה וקצה השגה בגדולתם. בעזרת השם נדבר בהמשך על הסגולות של היום הזה, עם הערק, עם המים. גם הפני יהושע. הלילה גם הפני יהושע. ואנחנו נייחד היום את השיעור על רבי יצחק אבוחצירא, זכותו תגן בעדנו. ובוודאי שעדי שמספרים על הצדיק, אז הצדיק יבוא כאן וישפיע ישועות גדולות לכלל ולפרט. כל כלל ישראל זקוקים לישועות גדולות. אנחנו, כשמדברים על צדיקים, אין לנו בכלל הבנה בהם, בהתנהגותם, במעשיהם. אבל ביום ההילולה, כתוב בספרים הקדושים, כיוון שיש עלייה לצדיק ביום ההילולה, לכן כל אלה שקשורים לצדיק, או מנסים להתחבר לצדיק, זוכים גם כן לעלייה. זוכי גם כן לקצת השגה מהו הצדיק ומה היו הנהגותיו. אז לכן יש עניין דווקא בהילולה לדבר על הצדיק. וכידוע שיש שתי בחינות של הנהגה אצל בורא עולם. אנחנו אומרים בראש השנה, אם כבנים, אם כעבדים. אם כבנים, רחמנו כרחם הבלבנים. אם כעבדים, איננו לך תלויות. זאת אומרת, יש שתי צורות של הנהגה של בורא עולם כלפי בניו אהוביו. לפעמים מתנהג איתנו כאבא לבנים, לפעמים כעבד. אם זה אב לבן, זה רחמים גלויים. אתה רואה את ההנהגה של רחמים בעולם. אבל אם חס ושלום זה הנהגה של עבד ואדון, אז זה רחמים, אבל לא רואים אותם. קשה לראות אותם. ביום פטירתו של הצדיק, אם אתה מתקשר לצדיק, מדבר על הצדיק, אתה יכול שהצדיק ימתק לך את הדינים ותזכה להנהגה של אבא לבן. לכן אלישע הנביא אומר ביום הסתלקותו של רבו אליהו הנביא, מה הוא אומר? אבי אבי, רכב ישראל ופרשה. מה זה אבי אבי? שעכשיו ביום הסתלקותו של הצדיק תהיה הנהגה של אב לבן. על ידי הצדיק נזכה להנהגה של אב לבן, שהקדוש ברוך הוא יתנהג איתנו כאבא לבן. בתפילה אנחנו אומרים, השיבה שופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה. כתוב בשער הכוונות, השיבה שופטנו כבראשונה, ראשי תיבות שחה, שין חף אי, השיבה שופטנו כבראשונה, זה שחה דינים. ויועצנו כבתחילה, ויועצנו כבתחילה, ראשי תיבות, כפוו, זה שם הוויה. ששם הוויה ממתק את השח הדינים. זה מכוונים, בהשיבה שופטנו כבראשונה, ויועצנו כבתחילה. כך כותב בשער הכוונות. בואו נראה, הלילה הזה, י' שבט. שבט, כמה זה בגימטריה? 311. ועוד י' 325. נזכה מצוות. זה שח הדינים, אבל הצדיק רבי יצחק אבוחצירא זכותו תגן בעדנו, בכוח קדושתו, הופך את השח הדינים לרחמים. לכן היום הזה י' שבט מסוגל מאוד מאוד למיתוק הדינים. כן, יצא לך טוב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כל בוקר בשחרית אנחנו אומרים בקורבנות, מי בכל מעשה ידיך בעליונים ובתחתונים, שאומר לך מה תעשה ומה תפעל. אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא, אף אחד לא אומר לו מה תעשה ומה תפעל. ולכאורה הדבר הזה סותר את הגמרא במסכת מועד קטן דף ט"ז, שם הגמרא אומרת צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. הקדוש ברוך הוא גוזר וצדיק מבטל. אז איך אתה אומר שהקדוש ברוך הוא מי יאמר לך מה תעשה ומה תפעל?
אתה כן יש מי שאומר לך מה תעשה ומה תפעל. מי? הצדיק, שהצדיק יש לו כוח לבטל גזרות שהקדוש ברוך הוא גזר. אז איך אתה אומר, מי אומר לך מה תעשה ומה תפעל? אומר היהודי הקדוש מבשיס חסכותו תגן ועדנו, ודאי שיש בכוח לצדיק לגזור גזרות, יש בכוח הצדיק לבטל גזרות של הקדוש ברוך הוא. אבל למשל, הצדיק מברך בן אדם שתהיה לו עשירות. יש בכוח הצדיק לברך את האדם שיהיה עשיר? כן. כן. אבל איך להיות עשיר? את זה הצדיק לא יכול לקבוע. זה הקדוש ברוך הוא יקבע. זאת אומרת, הוא יכול לקבוע גזרות, אבל איך יתקיימו הגזרות? זה רק הקדוש ברוך הוא יקבע. אין מי אומר לו מה תעשה ומה תפעל. הצדיק אומר לו מה יהיה. אבל איך זה יהיה? זה רק על ידי הקדוש ברוך הוא. לכן היום הזה, ודאי שרבי יצחק אבר חצירה גוזר גזרות טובות על עם ישראל, ומה שהצדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא חייב לקיים. איך בדיוק? אנחנו לא יודעים, זה הקדוש ברוך הוא יקבע, אבל ודאי שזה יום של ישועות גדולות. דבר ראשון, נבקש מהצדיק שיעמוד לפני כיסא הכבוד, לבטל את כל המושג הזה של קורונה והשלכותיה, אם זה במחלות שאנשים לצערנו, בני צעירים, גם כן השם ירחם נפגעים, אם זה בפרנסה, כל שבע שעות לוויה, השם ירחם. אז עכשיו בכוח הצדיק רבי יצחק, התבטלו מעלינו כל גזרות קשות ורעות, מעתה רק חשבנה טובה, ישועות גדולות לכלל ולפרט ובפרט ליושבי השיעור שבאו לשמוע את השיעור, זכות הצדיק ודאי תושיע אתכם לישועות גדולות. אמן. רבי יצחק אבו חצירה, בנו בין הזקונים של האביר יעקב, רבי יעקב אבו חצירה, קודש קודשים, היה ניצוץ של יעקב אבינו, ככה גילה הבבא סאלי, לכן נקבר דווקא במצרים, ויחי יעקב בארץ מצרים, זה אותיות יעקב אבו חצירה חי, שבמצרים הוא נמצא, שרצו להעלות את גופתו לארץ ישראל, היה שר הדתות, אהרון אבו חצירה, בא לבבא סאלי, אמר לו, אנחנו רוצים להעלות את גופתו של האביר יעקב לארץ ישראל, היה שלום עם סאדאת. אמר לו, בשום פנים ואופן, גופתו של רבי יעקב צריכה להישאר שם בדמנו במצרים. על פי הסוד יש שם עניינים גדולים שהוא פועל, שאנחנו קטונו מלהבין ולדעת. רבי יעקב אבו חצירה הקודש קודשים, שהוא... תודה. לא, לא מספיק. אז רבי יעקב אבו חצירה, פרש מאשתו תקופה מסוימת. הארי הקדוש נגלה אליו בחלום, וביקש מהאביר יעקב שכן יביא ילד לעולם, כיוון שהוא ראוי להוריד נשמה שהיא ניצוץ של הארי הקדוש. והתינוק שיוולד, איך יקראו לו? יצחק, על שמו של הארי הקדוש. אחרי החלום הזה נולד רבי יצחק. סיפרתי לכם בעבר שאותו דבר קרה עם הבבא סאלי והבבא מאיר. הבבא סאלי, שנולד הבבא מאיר, לילה לפני הברית הוא ראה בחלום תנא. וסתם תנא במשנה, מי זה? רבי מאיר. אז הוא הבין שהוא צריך לקרוא לבבא מאיר רבי מאיר, על שמו של רבי מאיר. אותו דבר גם היה עם הבבא מאיר על בנו הבבא אלעזר. שהבבא מאיר לילה לפני הברית ראה בחלום את רבי שמעון בר יוחאי מחזיק תינוק בידו, והוא שואל, הבבא מאיר שואל את רבי שמעון בר יוחאי, מי זה התינוק שאתה מחזיק ביד? אמר לו, זה אלעזר בני. אמר לו, איך יכול להיות? הרי רבי אלעזר הוא תנא, הוא גדול, איך אתה מחזיק תינוק ביד? אמר לו, התינוק שמחר יש לו ברית הוא ניצוץ נשמתו של אלעזר בני. ולכן הבבא מאיר קרא לבבא אלעזר אלעזר, על שמו של רבי אלעזר בנו של רבי שמעון, שעליו רבי דוד שליטה אמר, עין לא ראתה אלוהים זולתך. נרצח, מה? ככה אמר בהלוויה, כן. אז אותו דבר רבי יצחק אבו חצירה, היה ניצוץ נשמת הארי הקדוש. שהוא היה ילד בן 8, האביר יעקב יוצא לעזות ברכת הלבנה. אבל עננים מסתירים את הלבנה. מה עושים?
אמר אביר יעקב, תקראו לבן שלי רבי יצחק, ילד בן 8. יצא רבי יצחק החוצה, בא אל אביר יעקב, כן אבא, אומר לו, אני רוצה לברך ברכת הלבנה, ואני לא יכול, העננים מסתירים את הלבנה. רבי יצחק הסתכל על לבנה ואמר, לבנה, איך את מסתירה את עצמך שאבא רוצה עכשיו לברך ברכת הלבנה? רק אמרת המשפט הזה, העננים זזו, ויכלו לברך ברכת הלבנה. עכשיו אני שואל אתכם, אביר יעקב לא יכל להגיד לעננים לזוז? למה היה צריך את הילד בן 8, רבי יצחק, שהוא יגיד לעננים לזוז? ילד בן 8 שופט האור. הוא יותר מרבי יעקב? או, זה רב נועם. אז אמרנו בזה, על פי הרב הקדוש, רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, זכותו תגן בעדינו, שהוא מסביר את הגמרא בברכות דף ל"ד עמוד ב' על רבן יוחנן בן זכאי, שהבן שלו היה חולה, אז הוא אמר לרבי חנינא בן דוסא, תתפלל על הבן שלי שיבריא. רבי חנינא בן דוסא הכניס את ראשו בן ברכה והתפלל, הבריא הילד. מה אמר רבן יוחנן בן זכאי? אפילו כל היום כולו הייתי מכניס את הראש בן ברכה ומתפלל, הילד לא היה מבריא. ורבי חנינא בן דוסא ברגע אחד הילד הבריא. אז שואל את אשתו של רבן יוחנן בן זכאי, את רבן יוחנן בן זכאי, מה אתה יותר פשוט מרבי חנינא בן דוסא? רבי חנינא בן דוסא יכול בתפילות שלו לפעול יותר מאשר רבן יוחנן בן זכאי, הרב של רבי חנינא בן דוסא? אמר לה רבן יוחנן בן זכאי, אני שר בפני המלך, רבי חנינא בן דוסא עבד בפני המלך. מה ההסבר? אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, ששר יושב בקבינט, הוא שומע את הגזרות של המלך, והוא מבין למה המלך גזר את הגזרות שלו. הילד הזה חולה, אז רבן יוחנן בן זכאי בתור שר יודע למה הקדוש ברוך הוא גזר על הילד הזה להיות חולה. אז הוא לא יכול לבטל את הגזרה, כי הוא יודע מה הסיבה שהילד הזה חולה. אבל רבי חנינא בן דוסא שהוא רק... וואי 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 וואי. עוד לא דיברנו על הארק, חכה. לא, לא, אני לא יכול, אסור. תביא לי קול אחר, אסור. טוב, אז רבי חנינא בן דוסא, רבי חנינא בן דוסא הוא עבד. עבד לא יודע למה הקדוש ברוך הוא גזר את הגזרות שלו. וממילא אם הוא לא יודע למה הקדוש ברוך הוא גזר את הגזרות, הוא יכול לבטל את הגזרות. אז האביר יעקב שראה שהלבנה, לא רואים את הלבנה, הוא ידע למה הקדוש ברוך הוא גזר להסתיר את הלבנה. אז הוא לא רוצה לבטל את אותה גזרה. אבל הבן שלו רבי יצחק, ילד בן 8, הוא יודע למה הקדוש ברוך הוא, הוא לא יודע למה הקדוש ברוך הוא גזר את אותה גזרה, לכן הוא כן יכול לבטל את אותה גזרה. אז לפעמים צריך ללכת לצדיק יותר נמוך כדי לבטל גזרות. אז רבי יצחק אבוחצירא, זכותו תגן בעדינו, אחד מהדברים הידועים אצל משפחת אבוחצירא, זה היה העניין הזה שהם היו נסגרים בעליית הגג. זה היה גם אצל הבבא סאלי. מה? נגיע לערק, חכה. גם אצל הבבא סאלי הדבר הזה היה, כידוע, שהבת שלו אמרה, שפעם אחת אמרו לה שאבא נסע מחוץ לעיר. הוא לא יהיה 3 חודשים, הוא מחוץ לעיר. היא קמה באמצע הלילה, היא רואה את אמא שלה עולה לעליית הגג עם אוכל. היא עקבה אחריה, למי מביאה את האוכל הזה? ומה היא רואה? את אבא שלה נמצא בעליית הגג, יושב ולומד. הבבא סאלי רצה להסתיר שהוא לומד בעליית הגג, היה מפרסם לכולם, אני נוסע מחוץ לעיר, וכך היה נכנס לעליית הגג, יושב ולומד. אותו דבר זה היה אצל אביר יעקב, אותו דבר זה היה אצל רבי מסעוד, אותו דבר זה היה אצל רבי דוד, עטרת ראשנו, אצל כל צדיקי אבוחצירא היו נסגרים בעליית הגג, יושבים ולומדים. רבי יצחק, זכותו תגן בעדינו, היושב בעליית הגג מהבוקר עד הערב. בערב שמחשיך, אז יותר קל לצאת החוצה, פחות בעיות בשבירת העיניים, הוא היה יוצא מסתובב, ובעיניים הקדושות שלו היה רואה בן אדם, מביט עליו, ומיד הוא רואה את כל העבירות שהוא עשה במשך היום. ומתחיל להגיד לו, בשעה 9 עשית ככה, ב-10 עשית ככה, ב-11 עשית ככה. הוא היה בהלם, רנטגן שאומר לו את כל מה שהוא עושה. עד כדי כך שהגיע המצב
שרבי יצחק היה יוצא החוצה, הוא נמצא במדרכה הזאת, כולם עוברים למדרכה השנייה, שבשום פנים באופן לא יסתכל ולא יראה אותה. כמו הארי. רבי אפרים כהן גם היה ככה. אז פעם היה סעודה שרבי יצחק אבוחציר זכותו תגן בעדנו היה בסעודה הזאת, וראש הקהל בעל המאה ובעל הדעה, כידוע זה אדם תקיף שכולם צריכים לכבד אותו, אז כולם התאספו, באו לסעודה של הצדיק רבי יצחק. אומר רבי יצחק, נו בכבוד, נטילת ידיים. אומר המארח, כבוד הרב, עדיין ראש הקהל לא הגיע, אנחנו לא יכולים לעשות עדיין את הסעודה כל עוד שהוא לא הגיע. אמר, בשום פנים ואופן, זה טרחה דציבורה, אני לא מוכן בשום פנים ואופן לחכות לו, תטלו ידיים. כולם נטלו ידיים, התחילו את הסעודה, הצדיק אומר, עושים. לקראת סוף הסעודה, ראש הקהל הגיע. כולו עצבני, מה זה נטלתם ידיים? מה זה לא חיכיתם לי? מסתכל רבי יצחק על הפתח, התחיל לצעוק, רשע, צא החוצה, תסתלק מכאן, אין לך רשות להיכנס לכאן. ראש הקהל קיבל כזה צעקות, מיד הסתובב וברח. מסכן המארח כולו רעד. עכשיו איך הוא ירצה את ראש הקהל על זה שהצדיק ככה ביזה אותו וצעק לעיני כולם? הסתיימה הסעודה, בא המארח לרבי יצחק, אומר לו, כבוד הרב, מה עשית? אתה צעקת על ראש הקהל, ככה ביזית אותו לעיני כולם, מה מחכה לי עכשיו? אמר לו רבי יצחק, אני לא מבין, ראש הקהל היה פה? אומר לו, כן, הוא בא והרב צעק עליו. אומר לו, הוא לא בא ואני לא צעקתי עליו. אומר לו, הרב לא שם לב באמצע הסעודה שהרב צעק, תצא מפה. אומר לו, זה לא היה על ראש הקהל. אני ראיתי מלאך משחית נכנס לבית, הצעקתי לאותו מלאך משחית שלא ייכנס. אומר לו, אבל זה היה ראש הקהל, כבוד הרב. אומר לו, מה אני אעשה? כנראה ראש הקהל לפני כן עשה איזו עבירה חמורה, ושאדם עושה עבירה הוא בורא מלאך, מלאך משחית שמלווה אותו, ואין לו רשות להזיק לאדם, שמה יעשה תשובה. אם לא יעשה תשובה, יש לו רשות להזיק אותו. אז אני, שהוא נכנס ראש הקהל, יחד איתו נכנס מי? המלאך המשחית, אותו גירשתי מהבית. אותו מארח מסכן עכשיו, הולך כולו רועד לראש הקהל. מה רבי יצחק גילה עליו? אבל ראש הקהל, שחזל אומרים לנו, עשרת ברכות דבב, כל מי שיש בו יראת שמיים, דברם נשמעים. אתה רואה, יש אנשים, רבנים, מדברים, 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 אף אחד לא שומע אותם. יש רב אומר משפט אחד, וכולם, אחד מהדברים המדהימים שהיה כאן במדינת ישראל, זה היה עצרת המיליון. אני חושב שזו ההפגנה היחידה שהשפיעה פה במדינה, שקצת הרגיעה את השופטים שם בבית המשפט העליון. כל ההפגנה הזאת, מיליון איש הגיעו לכניסה לירושלים בגלל משפט אחד של הרב שטיינמן. יהודי שיש בו יראת שמיים, דבריו נשמעים. אבל יבוא מישהו אחר, יגיד, חבר'ה, בוא נעשה הפגנה, בוא יגיד איזה משהו, לא שומעים אותו, למה? אם אין יראת שמיים, אין דבריו נשמעים. אותו ראש הקהל, שידע שהדברים יצאו מליבו התור של רבי יצחק, בגלל היראת שמיים התאורה שלו, נכנע ליבו בקרבו. כשהגיע אותו מארח, התחיל ראש הקהל לבכות. אמר לו, תיקח אותי לרבי יצחק, שיסדר לי סדר תשובה, יערוך לי סדר תשובה, אולי אני אוכל לתקן את העבירות שעשיתי. אביר יעקב, רבי יעקב אבוחציר, היה לו ישיבה בתפלילת, והוא רצה שרבי יצחק, הוא יגייס את הכספים לישיבה. הוא ילך לגייס כספים. אז אמרו לו, למה הוא? הוא צדיק גדול, בשביל מה שילך הוא? נשלח איזה שליח רגיל, אחד שלא לומד. הייתי ב... היה איזה אחד, שלח... בא ראש ישיבה אחד, קרא לי, אמר לי, אני רוצה שתבוא להיות אצלנו בישיבה משגיח. קרא לי, אז ראש ישיבה אחד פה. אז באתי, התיישבתי, אמרתי לו, מה זה משגיח? מה אני צריך לעשות? אז הוא אומר לי, אתה צריך להעיר את הבחורים בבוקר. אם הם לא נמצאים בסדר, ללכת לפנימיה לקרוא להם. אמרתי לו, כבודו, יחפש חבר'ה אחרים שיעשו את זה. זה מי שלא לומד שיעשה את זה. מי שיושב ולומד שלא יעשה את זה. תחפש מישהו אחר, קמתי והלכתי. אמרו לרבי יעקב, רבי יצחק זה קודש קודשים, מה אתה שולח אותו לגייס כספים?
אמר להם רבי יעקב, זה נביא. רבי יצחק הוא נביא. עכשיו, שהוא יבוא לבן אדם, יגיד לו, תביא כסף. הוא יגיד לו, מצטער, אין לי כסף. יגיד לו, רבי יצחק, אין לך כסף, עכשיו אני רואה 800 שקל בכיס שלך, מה אתה אומר לי שאין לך כסף? וככה רבי יצחק היה עושה. היה בא, בא בן אדם, אולי תתרום משהו לישיבה, תעביר יעקב, מכילה, אין לי כסף, מה אין לך כסף? כרגע בכיס כך וכך יש לך, כרגע בכספת ככה יש לך, בבנק יש לך ככה, למה לא תיתן? וככה היה אומר לכולם, היו נותנים. פעם אחד, אחד מאוד מאוד היה מחזיק מאביר יעקב, ואביר יעקב בירך אותו לעשירות, הוא התעשר בזכותו. אז כל פעם שהיה בא איזה שדר מהישיבה של אביר יעקב, היה מרוקן את כל הכספת ונותן. אז הוא לקח את כל המטבעות, שם על המגש, חיסה את זה במפה, הביא במגש עם מטבעות של כסף וזהב לרבי יצחק. רבי יצחק לוקח את המגש, אומר לו, יש כך וכך מטבעות של זהב במגש הזה. כך וכך מטבעות של כסף, ומשקלם כך וכך. אבל אתה נוהג כל פעם לרוקן את הכספת. נשאר צמיד זהב בכספת, למה את הצמיד זהב הזה לא הבאת? וככה, מי שהעיניים שלו תאורות, כמו שהחתם סופר כותב בדרשותיו כמה וכמה פעמים, כחשיכה, כאורה. מי שמחשיך את עיניו, העיניים הגשמיות שלו, לא להסתכל על דברים של שטויות פה בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא פוקח את עיניו, והוא רואה דברים שאחרים לא יכולים לראות. 12 שנה, רבי יצחק אבו חצירה הגיע לעיר צפת. הוא היה בצפת, והוא הלך לקברו של הארי הקדוש, כבשה ניצוץ מנשמתו, ועשה שם ייחודים. והיה לומד חברותה עם רבי ישמעאל הכהן. רבי ישמעאל הכהן, הוא היה יזדי, נולד ביזד, נהרג בפרעות תרפ"ט, ולא להתבלבל מן רבי ישמעאל הכהן בעל זר האמת. יש רבי ישמעאל הכהן בעל זר האמת, זה רבי ישמעאל הכהן אחר, שהוא היה נולד ביזד, ושהם היו בגיל 12, הוא עלה עם אבא שלו לארץ ישראל, ולא עלינו בדרך בעיראק, אבא שלו נפטר, ואז הדוד שלו נשאר בעיראק, והוא אימץ אותו וגידל אותו, והוא למד בישיבתו של רבנו יוסף חיים בעל הבן איש חי. אחר כך הם עלו לצפת, ואז החתן של רבי אברהם פלאג'י, החתן של רבי אברהם פלאג'י בעל קסא דברכתא, היה פה בצפת, ושהוא ראה את השקדנות של רבי ישמעאל הכהן, הוא לקח אותו לחתן. והוא היה דיין בבית הדין בצפת. ושהיה את מוראות תרפ"ט, זה היה בחברון, זה היה בירושלים וזה גם היה בצפת. והערבים עם אח שמם התחילו להתפרע בצפת, היה שם מהומות גדולות. בא השכן של רבי ישמעאל הכהן ואמר לו, כבוד הרב, אתה צריך לברוח מכאן, זה סכנה. אמר לו רבי ישמעאל הכהן, תראה, אני אנעל את הדלת, אני זקן, אני לא יכול לברוח, אני אנעל את הדלת, וככה אף אחד לא יוכל להיכנס הביתה. אז השכן הלך, בא גוי של שבת של צפת. כולם הכירו את הגוי של שבת, שנים הוא היה גוי של שבת בצפת. דפק בדלת של הרב. הרב מסתכל בקוקר, מה רואה? את הגוי של שבת. מה שהוא לא ידע, שמאחוריו מסתתרים חבורה של ערבים עם גרזנים. אז הוא פתח לו את הדלת, לרגע הזה הם חיכו, קפצו פנימה ורצחו את רבי ישמעאל השם ינקום דמו ואת אשתו. זה היה חפד את אב, תף רש פיית. אשתו נפצעה קשה ונפטרה בתקווה ולול. לא מיד נפטרה, לא, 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 אני לא יודעת. אמן. אז רבי יצחק היה לומד חברותה עם רבי ישמעאל הכהן. למדו במה יחד, הסתגרו יחד במשך 12 שנה, למדו חברותה. ואז רבי יצחק ורבי ישמעאל החליטו, אנחנו רוצים להביא את המשיח. לפעול, להביא גאולה לעם ישראל. ופעלו מה שפעלו, ואז גילו להם מן השמיים שהם רצו להקדים את הקץ לפני הזמן. ומהסיבה הזאת, נגזר על שניהם למות על קידוש השם. גם רבי ישמעאל נרצח במאורעות תרפ"ט, רבי ישמעאל הכהן, וגם רבי יצחק, תכף אנחנו נראה, נרצח על קידוש השם. ושניהם, בגלל שניסו לזרז את הגאולה ולהביא את הגאולה לפני הזמן, נרצחו על קידוש השם, השם ייקום דמם. אז הוא היה בצפת רבי יצחק, הוא בא פעם לרבי אברהם, אחיו, רבי אברהם אבו חצירה, הוא היה רב בדבריה, הוא קבור בבית העלמין הישן בדבריה,
יש שם כיפה מעל קברו, והבא בסל לזכותו תגן בעדנו, היה הולך להתפלל שם על הקבר של רבי אברהם. והוא אמר, מי שרוצה להתפלל על קברו של האביר יעקב, לא צריך ללכת לדרמנור במצרים. תיסע לדבריה, לקברו של רבי אברהם אבו חצירה, שם נמצא רבי יעקב אבו חצירה. כידוע שעל פי הספרים הקדושים, הצדיקים שנקברו בחוץ לארץ, יש להם גלגול מחולות, והם קבורים פה בארץ ישראל. יש קבר של הבעל שם טוב, כידוע רבי חכם יעקב אדיס, על החכם יעקב אדיס, נכון? חכם אברהם אדיס, מי חלם על הבן איש חי? אותו לילה שהיה... כן, שהבן איש חי נפטר. רבי חכם אברהם אדיס, חכם אברהם אדיס חלם על הבן איש חי. חלם שנפטר. לא, אבל חלם שמביאים את ה... בהר הזיתים, אז הוא קם בבוקר, הוא בא לרבי רפאל חזן, רבי בן ציון חזן, והוא אמר לו, שמעת משהו על רבנו יוסף חיים? הוא אמר לו, לא, לא שמעתי כלום. אחרי שבוע, שבועיים, הגיעה השמועה לארץ ישראל שרבנו יוסף חיים נפטר. ומזה עשו ציון על... לבן איש חי בהר הזיתים. כן, אבל ודאי שיש שם איזה ניצוץ מנשמתו, כי הצדיקים קבורים פה בארץ ישראל. אז גילה לנו הבבא סאלי, שרבי אברהם, איפה הקבר של רבי אברהם אבו חצירה, שם נמצא גם רבי יעקב אבו חצירה, האביר יעקב. אז רבי יצחק אבו חצירה בא לאחיו רבי אברהם, אמר לו, יש לך איזה קצת שקדים להביא לי, אני רוצה שקדים. אז הוא הביא לו קצת שקדים, לברך על זה העץ. אומר לו רבי יצחק, מה זה כזה קצת שקדים? זה מה שלמדת בבית אבא? אתה בא למרוקאי, שימון? תראו מה דוד עשה פה עכשיו. איזה שולחן פותחים לך. יברי דוד, אם יש לך אורק, תבוא אליו. איפה שימון? שימון מאחוריך. כן, תבוא אליו לבית. אז אומר רבי יצחק לרבי אברהם, זה מה שלמדת בבית אבא, להביא קצת שקדים. אמר לו רבי אברהם, מה לעשות? אין לנו כסף, זה לא מה שהיה בבית אבא שאכולנו ככה, היה שפע גדול. אמר לו רבי יצחק, אני גוזר. שהיום יהיה לך שק של שקדים. לא, הוא נסע, חזר לצפת. תוך שעתיים מגיע ערבי עם שק של שקדים. הוא אומר לרבי אברהם, הייתה לי תאונה, וניצלתי ברוך השם. אז נדרתי נדר להביא שק של שקדים לרבי אברהם. שעתיים אחרי הברכה מגיע שק של שקדים לרבי אברהם אבו חצירה. אז רבי יצחק אבו חצירה היה מרבה בשתיית ערק. וכשמגיעים לנושא הזה, צריך לדעת שאין לנו בכלל השגה בענייניהם של הצדיקים. אתם רואים פה, יש פה תה, יש פה סוג קולה. רבי, מה זה הקולה הזה? רבי, זה הרב חממי הביא, וזה קולה של דוד ביטון. זה קוקה קולה, וזה לא קוקה קולה. לא יודע אם פפסי או ארסי, אבל זה לא קוקה קולה מה שבטוח. אתם מבינים איזה גשמי אני? שאני יודע להבדיל בין קוקה קולה ללא קוקה קולה. אז אדם שיודע להבדיל בין קוקה קולה ללא קוקה קולה, לא יכול להבין מה הצדיקים עושים בשתיית ערק. הצדיקים, אם הקומרני כותב בספרו זוהר חי פרשת תרומה, שהבעל שם טוב הקדוש, שהיה מריח טבק, בערכת הטבק היה בונה שמיים חדשים. מה הוא עושה סך הכל? מריח טבק. זה הבעל שם טוב הקדוש. מה רבי יצחק אבו חצירה היה עושה בשתיית הערק? אין לנו הבנה והשגה בכלל. למשל, היה רבי חי טייב לא מת. בעל חלב חיטים. למה קוראים לו לא מת? שהוא נפטר, הוא נפטר יוטט כסלב, תף קוף צדיקווה. ובמצבה שלו, המוכר המצבות רשם. רבי חי טייב מת יוטט כסלב תף קוף צדיק וב. כשמדברים על צדיק לא אומרים מת. אומרים נתבקש לישיבה של מעלה, הלך לעולמו. בלילה הוא חולם את רבי חי טייב, חונק אותו. הוא אומר לו, וכי אתה לא יודע שצדיקי במיטתיו קוראים חיים, ואתה כותב עליי מת? התיקון שלך, לכתוב מחר בבוקר על המצבה, תוסיף את המילה לא. ומאז נקרא רבי חי טייב לא מת. זה שמו, בעל מחבר ספר חלב חיטים. אז בזמנו היה רבי יצחק טייב, היה רבה של כל טוניס, בעל ערך השולחן. ורבי יצחק טייב היה גאון עולם,
ורבי חי טייב לא מת, היה שותה משקאות חריפים, הרבה לשתות, מרבה לשתות, מרבה לשתות. רבי יצחק טייב זה לא מצחן בעיניו, רב, שותה הרבה, אתה הולך ליד רב, מריח ממנו ריח של ערק, ריח של ויסקי, זה מתאים. אז הוא נתן הוראה לכל בעלי המשקאות, אין למכור משקאות חריפים לרבי חי טייב. רבי חי טייב מרפס לקנות, אף אחד לא מוכר לו. הוא הבין ידו של מי במעל, הגיע שבת הגדול. רבי יצחק טייב עולה לדרוש בבית הכנסת הגדול בתוניס, מאות אנשים שם בבית הכנסת, ברשות מוריי ורבותיי, בא לפתוח את הפה, שכח את הכל. יש, הבן יהוידע כותב במסכת חגיגה, דף ת עמוד ב', שם הוא כותב ששר של שכחה קוראים לו פורה, פורה שר של שכחה. אז הוא כותב שמה שלעתיד לבוא במהרה באמנו אמן, אז הקדוש ברוך הוא ישלח משיח צדקנו. יש פסוק בישעיה פרק סמך ג' פסוק ג', פורה דרכתי לבדי, שלעתיד לבוא יבוא משיח צדקנו. מה יעשה הקדוש ברוך הוא לשר של שכחה פורה? ידרוך עליו ויבטל אותו. אנחנו נגמור שיעור, נזכור את כל מה שהיה בשיעור. כל מה שתלמד אתה תזכור במהרה בימינו שיבוא משיח צדקנו. למה פור השר של שכחה יתבטל. ככה כותב הבן יהוידע רבן יוסף חיים. אז רבי יצחק טייב רוצה לדרוס, בא פור השר של שכחה, לקח לו את הכל. אז הוא הבין שזה רבי חי טייב פה. אז הוא שומע לציבור, רבותיי, רבי חי טייב נמצא פה? כן. אמר לו, כן, אני כאן, כבוד הרב. אמר לו, אנא בכוח. תתיר צרורה, תתיר לי, תפתח לי. אמר לו, אתה תתיר למטה, אני אתיר למעלה. לא הייתה לו ברירה, לרבי יצחק טייב, אמר, עכשיו אני נותן הוראה לכל מוכרי המשקאות, להמשיך למכור לרבי חי טייב משקאות חריפים. ואז פתח לו את הזיכרון חזרה, במשך 3 שעות מסר שיעור, נסר דרשה. אז רבי חי טייב לא מת, קודש קודשים, היה מרבה לשקטות משקאות חריפים. אותו דבר רבי יצחק אבו חצירה. וידוע שרבי מסעוד, אחיו של רבי יצחק... נו, מה הסיבה? ככה אומרים, ככה אומרים. אבל אני חושב שזה משהו יותר עמוק. אני חושב שזה משהו יותר עמוק, ותכף תשמע מה זה. אז יש את הסיפור המפורסם עם אותה שכנה, שרבי, הם הפסיקו, רבי מסעוד נתן הוראה להוציא את הסולם מעליית הגג, שככה הוא לא יוכל לרדת ולשתות ערק, והייתה בדיוק אישה שנדרה נדר, שיצליח לה ערק, היא תיתן משקאות, תיתן ערק לרבי יצחק, והייתה נותנת כל יום ערק לרבי יצחק, קראו לה אמרת פרחה אטיאס, ככה קראו לאותה אישה, והייתה כל יום מביאה ערק לרבי יצחק, ואז הם הבינו שמשמיים רוצים שימשיך לשתות. פעם הוא הגיע לאיזה בית, לעשות שם סעודה. אז הוא אומר לאישה, יש לך קצת ערק למזוג? אז היא אמרה לו, אין לנו ערק בבית. אמר לה, אין לכם ערק בבית? אני רואה על עליית הגג חבית מלאה ערק. מה את אומרת שאין לכם ערק בבית? זה אומרת לו, לא, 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 הרב, הרב, זה פשוט, יש לנו בר מצווה עוד כמה חודשים. אנחנו צריכים את הערק הזה לבר מצווה. אמר לה, אמא, תתני לי לשתות מהערק הזה. החבית הזאת תישאר עד הבר מצווה ועד החתונה שלו. אבל בתנאי, את פותחת את הברז ולא מסתכלת אף פעם בחבית כמה נשאר. אמרה לו, בסדר, נתנה לשתות לרבי יצחק אבו חצירה מהחבית. עבר הבר מצווה, עבר 2 שנים, עבר 3, החבית לא נגמרת. יש ערק, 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 כמו אבא בסלי עם הבקבוק, ככה בחבית של רבי יצחק. ככה היה. יש לי יהודי מפסגת זאב שראה את זה במו עיניו, איך רבא בסלי היה שם מגבת על הערק ושופך שופך שופך ו... מה? לא שותה, איך אתה רוצה שאני אמסור שיעור ואני אשתה? אני לא רבי יצחק, מה אתה רוצה? תכף נגיע לסגולות, חכו. אז אני... זה לא השפיע עליך. זה הסגולה של רבי יעקב, מהאבא שלו. אז פעם אחת, האישה הזאת החליטה לראות מה יש בחבית, כמה ערק נשאר.
מרימה את המכסה של החבית, מה רואה? חבית ריקה, נגמר. באותו רגע נגמר הסגולה, נגמרה הברכה. אין הברכה שרויה אלא בדבר הסמוי מניים. סבא שלי עליו השלום סבל מאיזה משהו שהיה צריך לעבור ניתוח, וסבל מזה קשות, והוא לא רצה לעשות ניתוח. אז דוד שלי אמר לו, יש לנו את הבבא סאלי, בוא נלך לבבא סאלי, הוא יברך אותך. הסבא שלי אמר לו, תראה, אני לא רוצה ללכת לבבא סאלי, למה הבבא סאלי יש לו תנאי, שהברכות שלו זה רק בתנאי שאתה מגדל זקן. וסבא שלי היה מגולח, לא היה לו זקן. הוא אמר, אני לא רוצה לגדל זקן, נלך לבבא סאלי, אגיד לי לגדל זקן, לא רוצה. עבר כמה חודשים וסבא שלי סבל מאוד. אז דוד שלי אמר לו, בוא נלך לבבא סאלי, אין ברירה. הלכו לבבא סאלי. הבבא סאלי הביא לו מים. אמר לו, תראה, אתה תשתה את המים האלה, אתה תבריא, לא תצטרך לעבור ניתוח. אבל בתנאי! וסבא שלי נפל לו הלב. אמר לו, בתנאי שאתה לא מספר לאף אחד. איך אתה ניצלת מהניתוח, אתה לא מספר לאף אחד. לא ביקש ממנו זקן. סבא שלי בא הביתה, הרבב את המים האלה עם מים נוספים, והיה שותה מהמים האלה, ברוך השם, נעלמה הבעיה. אחרי חצי שנה, בא אליו יהודי, אמר לו, זקי שאול, אתה לפני חצי שנה סיפרת לנו שאתה סובל מבעיה פלוני. איך פתאום הברית? אמר לו, לא משנה. אמר לו, לא משנה, לא שמע, לא אמר לו זה. כשאתה אומר, לא משנה, עוד יותר מסקרן את הבן אדם. לחץ עליו, לחץ עליו, עד שגילה לו. יש לי פה מים מבורכים מהבבא סאלי, שתיתי מזה, הבראתי. המים של הבבא סאלי, אותו יהודי שאתה מהם, עברי, לא היה צריך ניתוח. באותו רגע שסבא שלי גילה לו, חזרה לו הבעיה והיה צריך לעבור את הניתוח. אז אין הברכה שרויה, אלא בדבר הסמוי מעין. אז רבי יצחק אבו חצירה מחיפה, רבי מחלוף אבו חצירה היה דיין במרוקו, אמר, מי שרוצה לדעת איך הייתה דמות קודשו של רבי יצחק אבו חצירה דמין תולל, הבן הזקונים של רבי יעקב, שייסע לחיפה, רבי יצחק אבו חצירה מחיפה, זכותו תגן בעדינו, היה גם קודש קודשים, הוא היה הנכד של רבי יצחק אבו חצירה בן הזקונים. הבן שלו היה לו בן יחיד, לרבי יצחק אבו חצירה היה בן יחיד, קראו לו רבי אבא אבו חצירה. רבי יצחק אבו חצירה נפטר בגיל 52, הבן שלו רבי אבא אבו חצירה נפטר בגיל 32. אשתו קראו לה ללה חזן, היא הייתה הבת של רבי דוד עטרת ראשנו, רבי דוד אבו חצירה, אחיו הגדול של הבבא סאלי, שיודע את כסלו הוא נהרג. אז הבן שלו זה רבי יצחק מחיפה, היה קודש קודשים, הוא היה לו סטילה, היה לו סטילה ירושה מרבי יצחק, והיה מחלק בזה, והיו רואים בזה ישויות גדולות, רבי יצחק אבו חצירה מחיפה. אז רבי יצחק אבו חצירה, הוא סיפר, הוא היה ילד בן שבע במרוקו, ולא עלינו פרצה שריפה בבית שלו, והבית נשרף, והוא היה בתוכו. והאימא ללה חזן ברחה מהבניין והתחילה לצעוק, הבן יצחק שלה, יצחק שלה, שהוא נשרף שם בבית. עכשיו אנשים פחדים להיכנס, הבית כולו בוער באש. פתאום רואים את רבי יצחק יוצא מתוך הלהבות, יוצא החוצה. הוא היה ילד בן שבע, הוא אמר שפרצה השריפה, הוא לא יכול לברוח, היה להבות. פתאום הוא רואה בהקיץ את סבא שלו רבי יצחק אבו חצירה, שנפטר כבר, עוטף אותו בגלימה ואומר לו, אל תדאג, אני אציל אותך. ועם הגלימה שלו עובר בין הלהבות של אש וככה הוציא אותו החוצה. אז רבי יצחק אבו חצירה דמחיפה אמר, שהוא יודע מה הסוד שרבי יצחק אבו חצירה, למה הוא היה מרבה לשתות ערק. הוא אמר, שהנשמה הגבוהה שהייתה לרבי יצחק אבו חצירה, היה לו נשמה של הארי הקדוש. יש לנו בכלל השגה מה זה נשמה של הארי הקדוש? גוף חומרי, אם נכנס בו נשמה של הארי הקדוש, מה יקרה לו? הוא לא יכול לסבול את האור הרוחני הזה. אז הוא חייב איזה משהו גשמי, כמו שתיית הערק, בשביל להתחבר חזרה לגשמיות לעולם הזה. לכן הוא היה שותה הערק. ככה הסביר רבי יצחק אבו חצירה דמן חיפה, ולא בגלל שנשרפו הכתבים, ולא בגלל שהיה צריך כאילו לשכוח את הכאב שלו. וזה נראה הסיבה יותר אמיתית למה הוא עשה את זה.
רבי יצחק אבוחציר יש שיר מפורסם, העופה אשכונה, אשכונה והרחיקה דוד. אחרי זה עופר יעשה לנו ככה את ה... במחירת של הנר יעשה לנו את העופה אשכונה. את השיר הזה, העופה אשכונה, חיבר רבי יצחק אבוחצירא שהיה ילד בן 12, והוא היה לומד אצל הסבא אביר יעקב, רבי יעקב אבוחצירא, ובאמצע בא רבי יעקב אבוחצירא למצוא שיעור, כל התלמידים נמצאים, רבי יצחק ילד בן 12 לא נמצא. הוא אמר, איפה הבן שלי רבי יצחק? אמרו לו, הוא לא נמצא פה. אמר לך, תלמידים, לך תחפש אותו. אז הוא ראה אותו כותב. לא ידע להפריע לו, לא להפריע לו. עמד בצד, בינתיים הוא סיים את השיר העופה אשכונה, קיפל את המכתב, הלך ללמוד. סיימו את השיעור, שואל רבי יעקב את רבי יצחק, למה לא באת בהתחלה לשיעור בזמן? הוא הוציא לו את המכתב, מראה לו את השיר העופה אשכונה. רבי יעקב קרא את השיר הזה, אמר, כל מה שלמדנו היום, לשיר את השיר הזה שווה יותר מכל הלימוד שלמדנו היום. יהודי ששר את השיר העופה אשכונה, זה כמו יום של לימוד של רבי יעקב אבוחצירא. זה קצת נותן לנו השגה במה שאמר הבבא סאלי זכותו תגן בעדנו. יש את השיר יחיד רם יערות חושף. יחיד רם יערות חושף לא בשעוז אדר. לא בשעוז באדר. אז השיר הזה, יחיד רם יערות חושף, חיבר אותו הבבא מאיר זכותו תגן בעדנו, שהיה ילד בן 13. ואמר הבבא סאלי, מי ששר את השיר יחיד רם יערות חושף, חשוב בשמיים כאילו הוא למד 1,000 ספרי קבלה. עכשיו יושב פה יהודי, שאני אמרתי את זה פעם קודמת, אז הוא אמר שהוא שמע, אוזניים שלו שמעו מהבבא סאלי, לא 1,000 ספרי קבלה, אלא 100 ספרי קבלה. אז קודם כל גם 100 ספרי קבלה זה לא דבר פשוט, אבל שהוא אמר, ששאני שמעתי את זה, שהוא אמר שהבבא סאלי אמר 100 ספרי קבלה, אז התקשרתי לחבר שלי, הרב אליהו לוי, מנהריה, אמרתי לו, תשמע, יש פה יהודי שהאוזניים שלו שמעו מהבבא סאלי, שהבבא סאלי אמר 100 ספרי קבלה. הוא אמר לי, אני שמעתי מרבי דוד, שרבי דוד אמר 1,000 ספרי קבלה, אני אלך לשאול אותו. נכנס לרבי דוד. אמר לו, יש יהודי בירושלים שאמר שהוא שמע מהבבא סאלי שלשיר את השיר יחיד רם יערות חושף חשוב בשמיים כאילו למד 100 ספרי קבלה. רבי דוד חשב, לא ענה לו, ואז הוא בא לצאת, הרב אליהו לוי בא לצאת, זאת אומרת שרבי דוד זה ככה, שאתה בא לצאת אז הוא זורק את הסוד, ככה זה כמה וכמה פעמים ראיתי, אתה יוצא בדלת אז הוא אומר לך אתה, מה שאתה צריך לשמוע. ואז רבי דוד אמר לו, האלף לך שלמה. זאת אומרת, לשיר את השיר יחיד רם יערות חושף, 1,000 ספרי קבלה. כידוע, אנחנו ברוך השם גרים בירושלים עיר הקודש, לנו זכות גדולה. מי שלומד את הזוהר הקדוש בירושלים, הבבא סאלי זכותו תגן בעדנו אמר, שללמוד דף זוהר בירושלים, חשוב כמו 100 דפי זוהר במקום אחר. ואם אתה לומד בשבת קודש, הרב מרדכי שרעבי עליו השלום אמר, שללמוד שעה זוהר בשבת חשוב כאילו 70 שנה זוהר הקדוס. ככה אמר הרב מרדכי שרעבי עליו השלום. הלילה זה המתוק מדבש, יפה, רב דניאל פריש גם, הלילה הזה רבי דניאל פריש בא למתוק מדבש, שהוא הכניס את הלימוד של הזוהר הקדוס, היה אומר דניאל אותיות אני דל. ככה אני אומר, אני דל ואני... אבל דניאל פריש היה אומר, יש אותיות רצון, נוצר, צינור. אתה רוצה להיות צינור, מה צריך? רצון, ולהיות מה? נוצר, לשמור על, על הברית. אז, אז הבבא סאלי זכותו תגן בעדנו היה אומר, פעם אחת הוא אמר לגבאי שלו הבבא סאלי, עכשיו נוסעים לירושלים. טוב, נסעו לירושלים. הבבא סאלי הגיע לכותל המערבי, פתח, למד דף זוהר. סיים את זה, אמר לו, זהו, נוסעים חזרה בנתיבות. אומר לו, שמה נסענו? אמר לו, דף זוהר בירושלים, זה כאילו 100 דפים בנתיבות. אז זה זכות גדולה, יש לנו שם גרים כאן בירושלים, עיר הקודש, ללמוד את הזוהר הקדוש כאן בירושלים. אז אם דף זוהר בירושלים זה 100 דפי זוהר, אז לשיר העופה אשכונה בירושלים,
להשאיר יחיד רם יערות חוסף בירושלים, הבבא סאלי זכותו תגן בעדנו, היה הולך בירושלים, היה לובש בגדי שבת. הוא אמר, אליהו הנביא מסתובב ברחובות ירושלים, שמה ייפגש עם מי, ויראה אותי בלי בגדי שבת, יראה אותי בצורה לא טובה, היה מקפיד ללכת עם בגדי שבת. רבי יצחק אבו חציר הדמין חיפה, העיד רבי דוד מן העריה, אמר, ודאי לי שהוא לומד עם אליהו הנביא. מאיפה רבי דוד יודע? תשאלו את רבי דוד. על רבי יצחק אבו חציר מחיפה. אמר, אני יודע, הוא הוביל את רבי דוד לזה. מי? הבבא סאלי שלח את רבי דוד לנהריה, אמר לו, יש שם אור גדול מאוד, תיסע לשם. אז הוא הלך ונסע לשם וחיפש מה יש בנהריה, שהבבא סאלי אומר לו אור גדול. שאל את האנשים, יש שם צדיקים, יש פה צדיקים נסתרים, אמרו לו, כלום אין, ריק, ריק, נהריה ריקה. הלך חזרה לבבא סאלי, אמר לו, לא ראיתי כלום. אמר לו, תברר טוב טוב אם צדיק עבר שם. בירר, בירר, בירר רבי דוד, התברר לו שרב אהרון מבעל זכותו תגן בעדנו. מלאך אלוקים צבקות היה. בתת שבט, עכשיו בדיוק לפני 5 ימים, זה יום ההצלה שחוגגים בבלז. תת שבט. תפשין? דלת. אז רבי אהרון מבלז ואחיו, אבא של אדמו מבלז הנוכחי, הם ברחו מהשואה והם הגיעו מלבנון, באו עברו את הגבול. ואז הוא התפלל מנחה בנהריה. אז הבבא סאלי ראה אור בנהריה, למה? כי הצדיק רב אהרון מבעל זכותו תגן בעדנו התפלל מנחה בנהריה. לכן הוא שלח את רבי דוד שיהיה בנהריה. עכשיו אתה מבין למה רבי דוד נמצא בנהריה? אז אין לנו בכלל השגה בצדיקים, מי הם הצדיקים, במה הם פועלים, במה הם עושים. והיה פעם אחת הרב עובדיה, היה, לא יודע אם זה היה מסע בחירות, מאיזו סיבה שהיא, הוא היה בנהריה. ולא עלינו, הוא טס בהליקופטר, הגיע לנהריה, והוא לא הרגיש טוב, הרב עובדיה, פינו אותו לבית חולים. ואז, ככה, היה שם כל הלילה, בבוקר חזר לירושלים. אז בלילה שהוא היה שם, אז רבי דוד מנהריה בא לבקר את הרב עובדיה. ואז הוא אמר לרב עובדיה, אתה יודע למה השאירו אותך פה בלילה? שם, עבר לגבול, רוצים לראות טילים על נהריה. אז הרב עובדיה השאיר אותו לילה שלם, שזכות התורה שלא תגן על תושבי נהריה. אז אותו צדיק, הקדוש ברוך הוא מגלגל, שילך למסור שיעור בנהריה, והתעכב שם מאיזו סיבה של מחלה, כדי מה? להציל את כל תושבי נהריה. אז אין לנו בכלל השגה בצדיקים, ולכן כל דבר ודבר שאנחנו עושים, אנחנו צריכים להגיד שאנחנו עושים על דעת הצדיקים, על דעת אביר יעקב, על דעת רבי יצחק אבו חציר, על דעת הבבא סאלי, הבבא מאיר, וכל הצדיקים, אין החיים, ואלה שלא איתנו כאן. על פטירתו של רבי יצחק אבו חציר, י"ד שבט תרע"ב. רבי יצחק אבו חציר היה סך הכל ב-52, והוא נסע לאסוף כסף לטובת הישיבה, חזרו ביום שישי. בדרך הוא אומר, השמה שלו היה רבי משה שטרית. והוא אמר לשמה שלו, אני רוצה להתפלל עכשיו מנחה גדולה. הוא אמר לרבי יצחק, אתה אף פעם אנחנו לא מתפללים מנחה גדולה. תמיד אנחנו מתפללים מנחה של ערב שבת, סמוך לכניסת שבת. כידוע, יהודי אחד בא לחזון איש. אמר לו, קשה לי לכוון בתפילה. מה לעשות? אמר לו החזון איש, מנחה של ערב שבת, יש כבר הערת שבת. שאתה תתפלל, יהיה לך יותר קל לכוון תפילת מנחה של ערב שבת, ואז אתה תתקן את כל התפילות של כל השבוע. מנחה של ערב שבת יש בה עניין גדול, כי היא מתקנת את כל התפילות של כל השבוע. ויש כבר הערת שבת, אז יותר קל לכוון. אז הרבי יצחק אבו חצירה אמר לשמה של רבי משה שטרית, אני לא רוצה להתפלל, אני רוצה להספיק להתפלל מנחה לפני פטירתו. אמר, אתה בסך הכל ב-52, מה אתה ככה מדבר? אמר לו רבי יצחק, יש עכשיו שודדים, רשעים, שרוצים לבוא עכשיו לכפר מסוים ולפגוע שם ביהודים. אז אנחנו נחכה להם כאן, הם יראו אותי, יראו את רבי יצחק, יפגעו בו.
יפגעו בו ויעזבו את אנשי הכפר. שהוא מוכן לקחת את מותו תחתיהם. רבי משה שטרית שמע את זה, כולו רועד. גימו להתפלל תפילת מנחה, הוא אומר לו, תביא לי כוס תה. הידוע שהצדיקים יש להם עניין לפני פטירתם לברך שהכל נהיה בדברו. וראו את זה אצל כמה וכמה צדיקים שקודם פטירתם זכו לברך שהכל נהיה בדברו. היו צדיקים גם שרצו לברך שהחיינו, אבל לא נגיע, יש ברגע, צריך לבחינה אחרת. לפני שהוא נפטר, כן, היה צדיקים בערב חנוכה שנפטרו, בשביל לברך שהחיינו לפני פטירתם. אז רבי יצחק אבוחצירא שותה את התה, ולפתע מגיעים שודדים, שהם מתכוננים ללכת לכפר, ואלה עושים לו את התוכנית, יש פה איזה שלושה, שני יהודים, ועוד ערבי משרת שמטפל בחמורים. ראו את רבי יצחק אבוחצירא, ראש השודדים לקח את החרב, ותקע את זה בליבו הקדוש של רבי יצחק אבוחצירא. רבי יצחק נפל מתבוסס בדמו. ואז הוא רצה לתקוע פעם שנייה, ולוודא את מותו, מה שנקרא, וידוי הריגה. אמר לו, רשע! באותו רגע נשתתקה ידו. הם השודדים ראו שככה נשתתקה ידו, עלו חזרה על הסוסים, ברחו. אבל לא, עלינו רבי דוד אבוחצירא, יצא נשמתו בטהרה. ואז הם רצו, איך זה נקרא, רבי יצחק אבוחצירא, איך זה נקרא הכפר, שימו, שהיית שם? גרמה. גרמה? אז שם רצו לאנשי הכפר, זה היה ליד הכפר הזה, הוא גרמה. וקראו לאנשים, יש פה הצדיק נפטר, להספיק לקבור אותו לפני שבת. ובאמת, אף על פי שזה היה יום שישי קצר, חורף עכשיו, י' שבט, בכל אופן הספיקו לקבור אותו לפני שבת. ט"ו בשבט היה שבת. אז שנה, אותה שנה, ט"ו בשבט היה שבת. והקבר של הצדיק הזה זה מקום של ישועות גדולות. כמה וכמה אנשים אמרו לי, לא רק יהודים באים ורוקדים שם, גם הערבים. יש שם השומר על הקבר, הוא, אבא שלו, נולד עם פיגור. והרופאים אמרו, אין מה לעשות, הוא יהיה מפגר כל החיים. ואז היהודים אמרו לו, המשפחה הזאת, יש פה קבר של צדיק, תשנו שם לילה עם התינוק, יהיה לכם ישועה. ישנו שם לילה, בבוקר קמים, התינוק קם בריא, נעלמה ממנו המחלה. מאז המקום הזה הפך למקום של ישועות לא רק ליהודים, אלא גם לערבים. גם הערבים מאמינים בכוחו של הצדיק הזה. אני שנה שעברה פרסמתי את הסגולה של הערק. יש עניין מאוד גדול, כמה שהצדיק פעל הרבה הרבה עם הערק, עם המחיה. מחיה זה ראשי תיבות, יחיד, חי. איך מלך, איך הם? מלך יחיד, חי העולמים. מלך יחיד, חי העולמים. שם, עם המחיה הזאת, לוקחים ערק סגור ביהודה לצוות, ביום הזה. מה עושים? לוקחים ערק סגור. בקבוק ערק סגור. ואתה כותב עליו, עם דף את הבגשה שלך. אתה זקוק לישועה, אתה כותב על זה, ואתה כותב שבעזרת השם, שתהיה הישועה, אני אחלק את הערק הזה ביהודה לשבט. שיהיה לי את הישועה, ביהודה לשבט אני אחלק את זה ל... ואני רוצה לומר לכם שהיום קיבלתי, מה? זה מה שהוא חילק עשה. הבנת עכשיו מה שתית? אז הוא אומר שהוא עשה גם עם יין ועזר, אבל עשית גם עם יין ועזר? טוב. אז אני קיבלתי היום כמה וכמה טלפונים שאנשים שעשו ונושעו, רק הם שאלו אותי מה לעשות. אברך אחד התקשר אליי מבני ברק, אומר לי, אנחנו בסגר, אז מה אני עושה עכשיו? איך אני מחלק את הערק? אז אמרתי לו, תחלק לשכנים. הוא אומר לי, זה חסידי אלכסנדר, לא נראה לי שהם שותים ערק. ועוד אחד מקריאת משה. מה? לא, אבל יש עניין לחלק את זה ביהודה לשבט. היום צריך לחלק את זה. הלילה ומחר, אתה צריך לגמור את הבקבוק. מה, זה כל הישועה. שיברכו לכבוד הצדיק. עכשיו... נו? אין אף אחד שאני אחלק, אז מה? אז תשתה את הכל לבד. כן. אני רוצה שישאר לי כל השנה. עכשיו, אשתי שלחה את הבן שלי, יש חנות ביופ, איך אומרים?
ביופ, ביופ. פה, כן, אז אשתי שלחה אותו, הוא מוכרה. ביופ זה חנות, זה בשמואל הצדיק פינת... בר אילן. חנות משקאות. הוא מוכר ערק, אז אשתי... אז אשתי התקשרה אליו, אמרה לו, אם יש לך ערק וכמה, אז הוא אמר לה שהוא מוכר ב-23 שקלים, אז אשתי שלחה את הבן שלי שיקנה 10 בקבוקים. אז הוא בא לקנות, היא אומר, הייתה שם אשכנזיה, לפניו בתור, קנתה 5 בקבוקים. אז הרבה כבר, ברוך השם, הסגולה הזאת התפרסמה ופועלת, ויש עניין גדול מאוד לכתוב, לקחת ערק סגור במשך ה-24 שעות הקרובות, לכתוב על זה שאתה תחלק את הערק ביהודה לתשבט. יש עוד סגולה של רבי אברהם מוגרבי שליטה, הוא החתן של בבא אנה, של רבי אברהם בוחצירה שהיה הבן של הבבא חקי. אז הוא, יש לו ספר שנקרא מעשה ניסים, כל מיני סיפורים על כל הצדיקי הבוחצירה. אז שם בחלק A הוא כותב, הוא אומר סגילה, הוא דווקא היום, מי שאין לו מזל זה לא, הוא לא יהיה, זה לא יאומן פשוט. יש פה איזה אחד שזקוק לישוע לדירה. הנה, עכשיו אני אביא סגולה לדירה, הוא לא יהיה פה. לא יעזור שום דבר, אתם רואים? אז הוא כותב, רבי אברהם מוגרבי, הוא אומר, סגולה בדוקה ומנוסה. לבן אדם שצריך לקנות דירה, או יש לו חובות על דירה. הוא אומר ככה, הוא אומר, אמרתי את זה לכמה וכמה אנשים ונושו, ככה אומר רבי אברהם מוגרבי. זה לא ניסיתי, זה ראיתי את זה רק היום. הוא אומר, תמלא ביהודה לתשבת מים מהברז, ותגיד, לכבוד רבי יצחק אבו חציר בן רבי יעקב, שאתה ממלא את הבקבוק הזה, ולשתות את זה במשך הימים הקרובים. הוא אומר, אחד תוך שבועיים מצא דירה לקנייה, השני תוך 3 שבועות כיסה חובות של דירה, אז יש ישועות גדולות גם לא רק עם הערק, גם עם מים. הוא אומר לדירה, לא יודע עכשיו, בוא נעשה את זה לעוד דברים בעזרת השם. עוד הרב, זה גם סגולה בעלי החובות שיחזרו כסף? אולי, בעזרת השם, כן, כן, בעזרת השם, בזכות רבי יצחק אבוחצירא. אתה תמלא את המים האלה, היום בלילה, ממלא בקבוק מים, ותגיד, לכבוד רבי יצחק אבוחצירא, בן רבי יעקב, שכל החובות, כל מי שחייב לי כסף יחזיר לי את זה, יבוא על 4 ויחזיר. אמן! בעזרת השם, בזכות רבי יצחק אבוחצירא. בסדר, עד שאתה גמר את הבקבוק. אני שגמר את זה. אז... זה משחק שלה לפטירתו. איך? זה משחק שלה לפטירתו. לפטירתו, כן. סבא של רבי יצחק דמין חיפה. אז... אז לכן, הוא היה אומר... הוא היה אומר רבי יצחק אבו חצירה, תפילה ראשי תיבות. דוד, שומע? תפילה ראשי תיבות. היה אומר רבי יצחק אבו חצירה, תפילה ראשי תיבות. תיתן פרוטה לידי העני. זה תפילה, תיתן פרוטה לידי העני. לא, תפילה עם מה זה אם לא עם למד? תיתן פרוטה לידי העני, זה תפילה, ואז תסתום פה לכל המקטרגים. כשאתה נותן פרוטה לעני לפני התפילה, תסתום פה לכל המקטרגים. ככה היה אומר רבי יצחק אבוחצירא. אז לכן, יש עניין גם כן לתת צדקה. מה? כל תפילה. לפני שאתה מתפלל, תיתן פרוטה. למה אין? טוב. אז לכן, זכות הצדיק רבי יצחק אבוחצירא, שאמר, תיתן פרוטה לידי העני, עופר בחבר. כן. כן, כן, הלילה זה יום פטירתו. היום הולדת שלך? Happy birthday. אז השיעור היה לעילוי נשמת הצדיק, רבי יצחק אבוחצירא, בן רבי יעקב, ורבי מרדכי מלכוביץ', ולסבא הצדיק הכשר, רבי חיים אלקובי בן סולטנה. עופר בכבוד, מה? ורבי יוסף סעדיאן בן, טוב. איך? ערק, לחפש הבקבוק יהיה ערק עם עין. למה? זה קרא שטן. רבי שמואל בן? בן שיפרה. אברהם בן רינה. איך? אבסולוט. מנשי יונה בן שרה. מנשי יונה בן שרה. מה, מה? כן, כי יש בזה על פי הסוד קרא שטן. אהופה, אתה אהוף, נו? אהופה ואשכונה והרחיקה נטעות
נשקבתו איפה חס הספרה? אין היום חד שנותו בלי ביבו ביום פרידתו נפשי עליי מרה חבוד, חבוד. נר לכבוד רבי יצחק אבוחצירא. מוריי ורבותיי, אני רוצה לספר לכם סיפור שהיה לפני בערך 20 שנה, מחילה רב. ברשות מורנו ורבנו, עטרת ראשנו, שם ישמרו וחיהו, אורך ימים שנות חיים טובים ירצון, נחת מכל יצחק על הצו וחיים טובים עם כל הקהל הקדוש. לפני בערך 18-20 שנה, נסענו לדימנאור. זה היה בקף טבת. הגענו לדימנאור, אבל היינו שוכנים בקהיר, בקהיר היה, זה היה חתיכת נסיעה, מקהיר לדימנאור זה בערך 4-5 שעות נסיעה באוטובוס. ושם, מי שרוצה לראות שיגעון יהיה במצרים באמצע היום, אחד סופר על השני, זה לא נותן לשני, זה משהו מחזה, בהתחלה צוחקים אחרי זה מתרגלים. בקיצור, היינו שם בבית מלון, אני אספר משהו שקצת אולי לא... עכשיו היינו, היה לנו קופסאות שימורים, הייתי הרב אליעזר נקי, אחד בשם דגן גם, היינו באותו חדר עם עוד כמה צדיקים שם, והיינו אוכלים את השימורים, היינו בקומה האחרונה, ובסוף, אני מבקש מחילה שעשיתי את זה, בסוף אכילת השימורים, היה לנו קצת את השימור, היינו זורקים במכוניות לראות מי הצלף הגדול ביותר שפוגע במכוניות. יום אחד, לקחתי איזה ליל ערב אחד, לקחתי בום במכונית, הוא יצא, הסתכל, קלט אותנו. קלט אותנו, ישר זה נכנסנו לחדר, עשינו את עצמנו ישנים, פתאום דפיקות בדלת, בום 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 בום. כן, מה קרה? מה? אתם זרקתם משהו? אז פתאום בא לי צחוק, אמרתי, כן, זה המכה ה-11. זה היה המכה ה-11, 10 מכות זה היה המכה. טוב, נלך לראות רבי יצחק אבוחצירא. מה הוא עושה לך? לא, לא, בסוף התפייסנו. 52. תדע לך שהמצרים הם אנשים חמים ואין להם שנאה ליהודים. מה אז היה? אני לא יודע מה היום. 52 פעם ראשונה. לכבוד רבי יצחק אבוחצירא, בעל ההילולה. 70. ו-7, אני בטוח שזה יהיה אחד מלובשי הכובעים, יש פה שני אחים קדושים מלובשי כובעים, אבל יש פה עוד אחד שגם מוכר, יש לו גם כובע. אז 101! 20 סיוע. מחילה, די, לא עולה יותר. 120? 120 שקל. 120 שקל, 20 סיוע, מורי ורבותיי. לכבוד רבי יצחק. ידיד מיני ברח, הלך עזבני. ידיד מיני ברח, הלך עזבני. איך זה? אין מה? 130 כבר יש, 140 עוף האש קונה, וארחיקה נדוד. במדבר אלינה, ואולי אמצע דוד. הרב הזכיר פה את השיר של רבי מאיר אבוחצירא, שזה מתחיל. יחידרם יערות חוסף, לא בשוז הדר, לא בשוז הדר, בקודש יתדר. לא זוכר את המילים, אבל כן את הניגונים. יש לנו כבר 140, יש מישהו שעולה לכבוד רבי יצחק בן רבי יעקב אבוחצירא. 150, אשרם ישראל, אנו בשירה נגיד זאת. 150 פעם ראשונה. 150 פעם ראשונה, יש לנו? 152.
170, 170, פעם ראשונה. עכשיו שיר של הבבא סאלי. איך זה מתחיל הרב? של הבבא סאלי. מה? השיר של הבבא סאלי, מי זוכר איך זה מתחיל? אב זיכרון, שיר של הבבא סאלי. יודון לך רעיוני, אל מבטן יוצרי, על קרבתך בסיני, לאיר את נרי. על כן בתחנוני, 170 כבר יש. 170 פעם ראשונה. 180, חי. חי, חי, יודו, חי, כן, כן, יודו, חי. אבל מי שכבר אמר 200, מישהו אמר 200, פעם ראשונה. לכבוד רבי יצחק אבוחצירא, 200, פעם ראשונה. יש מי, לא אני. לא אני. אבל יש מישהו שאמר, הוא עשה לי עם האצבעות, אפשר להגיד מי זה הרב? מותר? הוא יושב לימינו של הרב. לימינו של הרב. אני משמאלו של הרב, מחילה. אני משמאלו של הרב. לא, מימינו של הרב, תסתכל טוב מימינו של הרב. אני משמאלו. מי נמצא מימינו של הרב? כן, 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 ועל כן, אנחנו כול... לא, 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 לא. רבותיי, 200 שקלים, פעם ראשונה. נער לכבוד רבי יצחק אבוחצירא. 208 כמניין? יצחק. יפה מאוד. יצחק. 220, פעם ראשונה. אתה יכול לעשות, יצחק אבו חצירה זה לא יוצא הרבה. א', ב', ו'. צדיק, צדיק זה... חצי... אם הם מסכימים, הם צריכים להסכים מלב שלם וטהור. תן לו את הראשון, יאללה, תן את השני. מסכימים? רגע, אם מסכימים, 220 ו-208. 220 פעם ראשונה. 220 פעם שנייה, האחים הקדושים. הם לא שמו לב. יא חידרם. 220 פעם שנייה. 220 זכה. העוף האש קונה וארחיקה נדון. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב משה רבנו ושלמה יברך וישמור וינצור את יוסף בן האמא. שהקדוש ברוך הוא ימלא כל מי שעל ליבו לתורה ולברכה, וזכותו של רבי יצחק אבוחצירא בן רבי יעקב תעמוד לו ולזרעו, שיתבלו כל מי שעל ליבו לתורה ולברכה, כל השפני יזכיר יצליח, ירים קרנו ומזלו, ספר של פרנסה טובה, בריאות, עושר ושמחה, נחה לקדושה מכל יוצאיך על הצו, וכן יהי רצון ונאמר אמן. אמן. אנחנו כמו משפחה פה כולם, אחד בשני, אחד שמח בשני, וזה הדבר הגדול ביותר, שהצדיקים האלה רצו. פעם רב אושר אמר, וכתב את זה, יכול להיות יהודי שיקום חצות, שיעשה את זה בזה, ויקום בלילה וילמד כל היום וכל הלילה תה, ויעשה הכל ב... אם אין לו אהבת ישראל, העיקר חסר מן הספר, ככה הוא כתב את זה, לא אני אומר את זה. אמת, אמת, אמת. בושר פרוינד. העיקר אומר ככה, זה פחד חדים להגיד. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לגאול ישראל להפיק, אך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן. אמן.